היינו רק חולי קדחת, אבל צריך את מישהו שייתן עזרה. לא, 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 קדחת, לא אהבה. אני קדחת. עזרה ראשונה. זה כבר בדיחה, לא, אני יודע. רק שנייה, תרשמי פה שיחה ראשונה בית ישו. לקופת חולים, כי זה היה מקום יחידי איפה שיכולתי לקבל ההשתלמות. והרופא שאני עבדתי איתו, שהוא נתן לי את התורה הראשונה, היה דוקטור יוסף ברג, הוא היה כמו אבא שלנו, הוא במקרה טיפל בקיבוצים. אז ביילינזון עוד לא היה. בית החולים. לא שלחו לביילינזון להשתלמות לשלוש שנים. את היית האחות של הקבוצה? את היית האחות של החבר'ה שם ב... כל השנים. את הביאת אותם כאחות? ואני מוכרחה להגיד, חיפשתי מקורות איפה שרק היה. נניח, היה שליח באוסטריה מאיתנו, מניו, אז הוא הביא משם אנציקלופדיה בריאותית. כן, בריאותית בגרמנית. וזה היה המקור באמת להתחלת הידע. כי פה אני הייתי מעשית הרי בקופת חולים. ואיפה ששלחו אותי, שמה עבדתי, שמה הייתי. כן? בקיבוץ היינו כולם בריאים, אבל היינו חולי קדחת. רוב החברים. מה נתת נגד קדחת? יש חינין. עמדתי עם רופא. חינין, חינין. וגם זריקות. גם זריקות. כדורים. מה זה קדחת? זה שאנשים היו חולים בחום גבוה? זה שקיבלו חינין, זריקות, זה לא היה חשוב. חשוב שלא הייתה תזונה נברגה. תסבירו לו מה זה קדחת. קדחת זאת מחלה. אתה לא יודע מה זה קדחת. אני רוצה לשמוע מאנשים שהם עברו את זה. מחלה כרונית שבן אדם... כרונית? לא, היא לא כרונית. היא לא כרונית. אי אפשר לצאת מזה. יש סוג זה במידה כזאת שאפילו לא ידעתי על זה. אסור לתרום דם. עד היום. אני עברתי את המחלה, אבל אני יכול להגיד לך. עברתי. גם אני עברתי. יש. עברת? אם אני עברתי, למה נסעתי לחוץ לארץ? כל שלוש שבועות קיבלתי חום של 40, ושבוע ימים הייתי מוכרח לשכב עם 40 חום. ואז בא רופא... לא כל הקיבוץ חלה לזה. אני קיבלתי את זה פה. מי שהרופא לסייע לשליטה עליו. זה היה קדחת טרופית. כל שני. אז בא רופא ואמר לי, אם אתה רוצה לצאת מזה, אתה מוכרח למצוא בחוץ לארץ. לתקופה מסוימת, להחליף את האוויר. ולמרות שהייתה סכנה, חשבנו שתהיה מלחמה, ב-39, ביולי נסעתי לחוץ לארץ. לא, יותר מאוחר. חודש לפני שנה. יצחק, אני מצטער מאוד, קיבלתי שתי קדחות בבת אחת. טרציאן וטרופית. ואני לא נסעתי לחוץ לארץ. בברית. בוא נשמע. נשמע את סוף הסיפור. כן, אתה... אתה גם כן היית חולה בקדחת? הוא מבחינת, לא. היה לו אחות מבחינת. היו מועטים שלא קיבלו. היו מועטים בבית יהושע. בבית יהושע. בחדרה היו מועטים, אז בבית יהושע. בחדרה. בבית יהושע כמעט כולם. כמעט. כמעט. אני לא. אני זוכרת בחדר על ידי ואמרתי. ממה, אגב, ממה, ממה? אני זוכרת. זה מהאנופליס. זה כן, זה מיתושים. מיתושים. אבל מה, פה מנחל פולג? אני ראיתי בפאלי. מנחל פולג? אני ראיתי נחל פולג. זה. איפה אזור הביצות היה פה? נודה, אל תראה, כל הבדיפה. לא, לא, תראו, יש לך שם, משה זינגר כותב את זה. על ידינו, משה יצחק ספר, אז היה ואדי, ואדי עם ג'ונגל אמיתי, שאי אפשר היה לעבור, איפה שעכשיו הרכבת עוברת, זה היה ג'ונגל. יש שם סימנים של קני סוף. קני סוף, נכון. ושם היו גם כן מעיינות קטנים. בחורף בכלל, כי זה היה שקע. אז כל המים התרכזו שם. אחרי זה, זה הלך וזה יצר את היתושים. אבל מה, יש כאן
מקום אחד היסטורי, שהגשר שזה טיטוס, כן? שהוא על יד, פתחו, זה רומאים, הרומאים של הרומאים, יש גשר אחד שהוא מוציא את המים האלו שהתעצבו כאן, שער הרומאים. שער הרומאים, נכון, בדיוק כך קוראים. ואז זה עוד עשו, לפי שזה ההיסטוריה מדברת, אז היהודים שהם, הרומאים, לקחו את היהודים, והיהודים פתחו את התעלה הזאת. יציאה למים האלה שעמדו כאן, בשביל שהם יצאו לים. ועכשיו, כשאנחנו באנו לכאן, זה הכל היה סתום. התחיל מחדש, ואחר כך קרן קיימת. והנוטיה, חברת הנוטיה של הרצל, שהם בסביבה שם, וגם האנגלים כנראה, והסוכנות, התחילו לעבוד כאן, לפתוח, בגלל שאנחנו הגענו כאן, התחיל ההתיישבות, לפתוח את התעלה הזאת בחזרה, שהמים הלאה ילכו. וזה היו עושים בלילות, ערבים, ואור וכבר, ואז פתחו את הדבר הזה, זה קיים עד היום. זה מעדים או... כן, יש, לא. וזה היום פתח של המים, בחורף כשבאים. זה מסור יסדות מלובלים. כן, אז מאז האדמות האלו התחילו להיות יותר מתאימות לעיבוד, כי ככה זה היה הכל ביצע. על מצב כזה שהיסטוריה שנעברתי, היו לנו כבר פרות, והפרות, אנחנו לא יכולנו לעבור את הג'ונגל הזה, אבל הפרות הלכו. ואנחנו היינו הולכים אחרי הפרות. יש עוד פרות בבית ישוע? למה? פתאום? ואז מצב כזה ששתי פרות טבעו לנו שם ויכולו להוציא אותם. אוי, שאני זוכרת. מה זה קדחת, אני אגיד לך. בזמן מלחמת קוממיות, פינו קיבוץ גשר. ושם הייתה רפת גדולה. ואת הפרות הביאו לחינה. וכל הפרות קיבלו קדחת וכולם מתו. זה קדחת אחרת. זה קדחת, זה נקרא. זה קדחת, לא קדחת. כל כך מסוכן היה פה. קדחת חלש. ואיזה ביצות היו שם. אני חושב שהם עשו עוול, תמיד מדברים על קדחת, אלה שהיו בחולה שם בזה. מסתבר שגם בבית ישוע היה פה קדחת. איזה ביצות היו פה. אז אני לא זוכר באיזה שנה, אולי אבידו ראה שם היה. על אווירון שטבע בתוך ביצה. וגילו אותו עכשיו. הוריד את הירד והחניך ירד, עלה להתאמן, עלה לוואדי פליק, נכנס עם האף פנימה. נו, זה סיפור, בני ציון שמעתי את זה. יכול להיות שבני ציון היה מטוס של נפל. זה פה לידינו, זה פה לידינו. אז גם שם היה מטוס של נפל. ובני ציון היה קורבן. לא, היו כמה מטוסים שנפלו פה באזור, זה היה שריק. אז אחד לכן יכול להיות ששם מדובר באחר. כי זה המטוס הזה, החניך נעלם, לא מצאו אותו. רגע, זה היה פוגע בפיסטר? לא, לא, זה הרבה היה הרבה לפני כן. זה סוג המטוסים הראשונים שהיו לנו, הפייפרים. סוג הפייפרים היה. והוא טבע, חשבו שהוא טבע בים, והחיל האוויר הודיע להורים שהוא נעדר בים. כן. זה לא... עשו את זה בצורה אחרת, כלומר קראו את הטייס, כביכול עושים, עשו לוויה, במקרה כזה, באותם היו נוהגים כך, כדי שלא לסיים. ובסוף מצאו את המטוס מומד. לא, לפני כמה שנים. לא מהמספר. מצאו אותו, חרשו, מצאו את כל המטוס עם הטייס. כן. אתה מתאר לך איזה ביצות חיו. כן, יאללה. אתם אגב ראיתם את המטוס נופל? כן, לא. לא, לא. לא, לא. עכשיו, כשאתם חייתם, באתם לילה לקיבוץ, היה לכם גם חדר אוכל משותף? זאת אומרת... כן, נו, מצריף. צריף אחד היה באמצע המחנה, והמחנה היה על 700 מטר מרובע, עם חומה, מגדל באמצע.
ובתוך המגדל, בתוך המחנה, אז החומה הזאת, היה חדר האוכל אחד קטן, שיוכלו, אז אפילו היה ערב אחד, בחורף אחד, היה כל כך קשה שכל האוהלים התהפכו, ואנחנו לקחנו את כל מה שהיה לנו מהמיטות, אז לאותו צריפצ'יק אחד יחדי. אתה כבר היית פה שם? אתה לא זוכר? זה צריפצ'יק הזה, ושם הכנסנו את הכל. ויש מקרה מעניין, חבל שהחבר הזה איננו כאן. ישנתי ביחד עם אריק ועד נשק ברינגר. כן. באוהל. הייתה היסטריה. ובאוהל, והמגדל היה באמצע, והיו רוחות כאלו שיש מקרה כבר בשפיים, שהרוח הרימה בחורה וזרקה אותה על הגדר שהיה מוזר, היא נפצעה בצורה חזקה. אגב, המגדל הזה באמת מישהו ישב שם למעלה ושמע? כן, סתם לספר. זה לספר, בוא נשמע את האדום, כן. מקרה זה או להתחיל מההתחלה? מההתחלה, תתחיל מההתחלה. אני באתי ב-38 יחד איתה. במרץ. כן. אז בחדרה, ואחרי זמן קצר עברתי עם מספר אנשים לאבן יהודה. כן. התפקיד היה לעשות הכנות לעלייה לקרקע. כן. ולהתחיל בעבודה חקלאית בפלחה, וגם שמירה. אז גרנו באבן יהודה, שכרנו שם חדר. כן. ובאדמות כפר נטר, שעכשיו שבו בכפר נטר, שם הייתה היחזות ראשונה. שם עשינו מחנה ארעי, מגודר עם גדר תיל, שם היו שני אוהלים, ותערות גישה, ועמדות חפורות באדמה. בעליית המקום איפה שגרנו, היה מגרש ריק, זה איפה שהגינה מול אגרה, ושם התחלנו לעשות הכנות לעלייה. הביאו קרשים ומידות, ושם ניסרנו הכל, לפי מידות מסוימות, ודפקנו את המגדל ואת הלוחות לחומה, קירות לחומה. החומה הייתה בצורה כזאת שהיו שתי שני פלטות כאלה, ובאמצע חצי, חצר, שהכדור לא יעבור. במקום הזה, איפה שהראי, איפה שגימונו שני אוכלים, שם גם התחלנו בחריש ראשון, וגם זריעה ראשונה, וקציר ראשון. לא באדמת בית יהושע. ולפני יום עלייה, ביום עלייה. מתי זה היה היום? מה התאריך של יום העלייה לקרקע הישראלי? אני חושבת ש-27 ליולי. יולי, לא אוגוסט. יולי 38. לפני, היה עניין של העברת המגדל. המגדל, כמה היה אורך של המגדל? אני הלכתי לפני האוטו, טיפסתי דרך, ואיזה אופן לעבור. היה רק מכשול אחד, איפה שיש עלייה לכפר נטר, שם היה ואדי עמוק. אז באיזשהו אופן עברנו את זה, והגענו למקום איפה שהיינו צריכים להקים את הנקודה. ועל המגדל? כן. ביום עלייה, יצחק כבר סיפר שהיו אנשים מהסביבה גם, והיו קבוצות, חלק הקים את הצריף,
שהיה לחדר האוכל במדבר. אז אם כולם ידעו, אז מה היה הסיפור? זאת אומרת, חוץ מהטלוויזיה הישראלית שלא הייתה. אז כולם, האנגלים לא יכלו לבוא ו... אבל האנגלים לא הפריעו לה. האנגלים לא הפריעו לה. זה לא היה נגד האנגלים בכלל. לא, מה המגדל? זה היה בשביל ליצור עובדה קיימת. לא. בשביל מה עשו את זה? ביטחון. ביטחון. היו מקומות שזה בנגב ה... משנים היו ערבים וזה, פחדו קצת. זה בשיטה של חומה ומגדל, אבל לא, וזה לא התיישבות חומה ומגדל, מה שנקרא. כן, זה התיישבות חומה ומגדל. זה לא היה בלילה, זה היה בבוקר. כל חיים, מה הייתה הבעיה? אדמה הייתה של יהודים. כן. אנחנו רצינו להתיישב. כן. לשבת פה אי אפשר, כי היה מסביב ערבים. כן. היינו מוכרחים ליצור איזו נקודה שבה תהיה מוגנת מכדורים, ומצד שני שנוכל להעיר מסביב עם מישהו מתקרב שנוכל לעשות. אז שני דברים היינו מוכרחים לעשות, מגדל וחומה. על המגדל הייתה עמדה, על המגדל למעלה היה אותו דבר מה שלמטה עם חצץ, היה גם למעלה אותו דבר. קיר כפול בגובה של אדם, ושם היה שם. ושם היה פרויקטור. אדם שהוא נתן אור, מרס, לאבן יהודה, ושם הייתה בחורה אחת ששמה הייתה מכבי, שהיא הייתה ממונה על קשר עם כל הסביבה. אם קרה דבר מה, אז הודענו, יש צורך עזרה. וככה היה קשר, וזה היה מטרה של זה. אתם ידעתם לסמן במורס? כן, ידענו. היום עם דגלים. בלילה באור. בלילה עם דגלים. לא דרך טלוויזיה, ולא... לא טלפון. לא טלפון, לא היה לא נכנסו לתוך וולבו ונסו. לא, גם מבריחם בטליסה, בלילה, התקשו עם דלוויזיה. ששמרו על... גם כי עלה נקודה. וזה היה יום עקיבא בכל העיתונות. זה היה יום שלנו. כתבו על זה בעיתון? כן, שאנחנו עולים על הקרקע. כתבו על זה אחרי זה, שאחרי שעליתם, לא לפני ש... גם ביום שעלייה ידעו בכל ארץ ישראל, עד כמה שהיא הייתה גדולה. לא הייתה בזה. זה היה יום שלנו. לא, אז תיסע לך. ותראה לי בדיוק... אה, אני בטח הייתי, לא, חשבתי אם אני לא הייתי שם. בדיוק כמו שאצלנו היה. שם נשאר המגדל והחומה, הכל נשאר. הם עלו... מי נתן לכם עצה איך לבנות, לעשות את הסיפור הזה? היו אנשים מההגנה פה? לא, לא, לא. זה יש, יש יהודי אחד, משהו. וסטנדרטי היה לכל אחד. ויהודי אחד מתל עמל, ששמו שלמה, גרובסקי. הוא הציע את ההצעה הזאת שלא רק אנחנו עלינו בצורה כזאת. 50 יישובים בבד במשך 3 שנים הם קמו בצורה כזאת. ואחר כך, אחרי 10 שנים, עוד בלילה אחד הקימו 11 נקודות בדרום. בצורה הזאת. והיו שני, הייתה הסיבה הזאת, מה שיצחק מספר, הסיבה השנייה הייתה שרצו להעמיד עובדה קיימת שיושב יישוב. ואז, לפי החוק הטורקי, אם היה בית בלי, הגג היה למעלה, אסור היה להרוס אותו. אז מה הכל היה הקונץ? כל הקונץ היה שלעשות את זה במשך יום אחד או לילה אחד, אם כבר מישהו יתעורר עם אנגלים או שאיזשהו הסביבה, אז עובדה קיימת ישנה. הבית ישנו, הצריף היה, עם הגג, שהם הכינו את זה, אני לא הייתי את מה שהכינו, אני באתי ישר ליום עלייה, והקימו את זה בשני הסיבות. סיבה אחת מה שהוא אמר, סיבה השנייה הזאת הייתה התיישבותית, זאת אומרת, עובדה קיימת שיש כאן יישוב. כמה זמן הדבר הזה, החומה עם המגדל, ליווה אתכם פה? המגדל יש היסטוריה. המגדל הזה הוא במקרה יוצא מן הכלל שלא קרה בשום מקום גם כן. למה? המגדל הזה הוא נהרס. הוא נפל. הוא נפל ב... נפל. לא נפל. לא על הראש של אף אחד. היה מקרה כזה. אם נספר, נספר על המקרה של המגדל. אתה יכול לספר, לא לספר לאף אחד. לא, לא, לא. זה לא להפך, כדאי שזה יהיה השם. אתה היית אז? כן. תכף לספר לכם על המקרה שלכם. גם היית. את היית אבל אחר כך נסעת לחדרה.
אני לא הייתי בחדרה, מה אם יהיה? מה, נשארת כאן? נשארתי פה, בוודאי. לא, כל הזמן? אני הייתי פה, כן. כל הזמן, אני לא יצאתי מפה. אני רק הייתי ביומליה. טוב, מה העניין? המגדל הזה היה בנוי בצורה הזו, 12 מטר, הם הכינו אותו, והביאו אותו גן והקימו אותו. באמצע המגדל, או שני שליש מהמגדל, הייתה שכת שזה, משטח כזה, שעל המשטח הזה הקמנו, העמדנו טנקר, שהוא קיבל את המים בשביל היישוב הזה, בשביל הזה. והטנקר הזה עמד על המשטח הזה. מה קרה? מים, הבאר היחידה הייתה איפה שהיום יש נווה הדסה. שם עוד הבאר. נווה הדסה. אז הייתה הבאר, ומשם הגיעו המים, הובילו עם צינורות עד לבית יהושע. ועכשיו, ביום שישי אחד, הגיעו שמחה, חגיגה, המים מגיעים. כי אנחנו יצאנו להתרחץ, למשל, אז רונק הזכיר לו את זה, יצאנו כאן פרדס לא רחוק, כמו ששמואלי היה, לא רחוק ממך, אז היה פרדס, ושם היינו, אבן יהודה כבר היה להם מים, והם היו משקים את זה. אנחנו היינו ביום שישי, היינו הולכים לשם, היינו מתרחצים, אחת את השני שטף עם המים, אבל הסתבנו. ומישהו סגר שם את הבאר, ואנחנו נשארנו בזה. אז יחזקאל צריך היה להיות שליח ציבור, ואנחנו התפללנו ביום שישי. אז אחד השני ניגבנו את עצמנו, וכך הלכנו. אבל המים האלה הגיעו מנווה הדסה, היום נווה הדסה, שם זה היה תל יצחק הדסה. וזה שירת גם את תל יצחק? כן, כן. אבל מה, הטנקר הזה צריך היה להיות רק בשבילנו. אנחנו שומעים שהמים מתחילים ללכת, יצחק הולנדר עולה למעלה עם המדרגות, עם הסולמות האלו, מינה במטבח, לדע שאני מכיר את ההיסטוריה, במטבח, ופתאום אנחנו שומעים המים מתחילים לזרום, יופי. דולפי גוטר הגיע מחדרה לבקר אותה לשבת כאן, הוא לא היה כאן, ובסוף, ופתאום אנחנו שומעים, המים זורמים, פתאום מתחילים לשמוע אפס, המגדל הזה מתחיל לדבר, איזשהו רעש, ולא ידענו מה שקרה. הוא, זה היה זריס מאוד, קפץ למעלה לראות מה שנעשה שם למעלה, איזה קרה. ואנחנו כאן למטה, והמים מתחילים, ולאט לאט אנחנו שומעים, עוד ועוד המגדל מתחיל לדבר. והמים זרמו, ופתאום, לא נעצרו. לא, לא נעצרו. אז חבר אחד, היה לנו סוס אחד, והיה פאול. והפאול הזה לקח את הסוס, לא היה לנו בדרך שיברים. היה שיבר רק מעל יד המגדל שהוא עלה למעלה. ולא יכול לסגור את זה, אז כל הצינורות התפוצצו, לא יש לחץ. אז שלחנו את פאול לשם שהוא יסגור את הבאר. הוא בדירה, הוא ידע מאוד יפה לרכב. הוא רכב לשם. עד שהוא הגיע לשם, אנחנו שומעים רח, רח. וכל הטנק הזה נפל עם המים. עכשיו, במקרה היה גוטר כאן, ועכשיו נזכרנו לנו. איפה היה יצחק? על המגדל? על המגדל. על התא. על התא. ומינה יוצאת מהמטבח וצועקת, איז'ו! יא יסטם טוטה, אני כאן. יא יסטם טוטה, לא יכולתי. לא דיברתי אף פעם. הוא לא דיבר כולה. לא פעלתי. אני פה, מה חשוב? אבל היא איז'ו. זה אני זכר את זה, מצלצל לי. עכשיו אני אגיד לכם את זה. אנחנו הרכבנו את הטנק, וזה מגדל לא נפל בכלל. לא המגדל. המגדל נשאר מגדל. אבל המגדל אחר כך. בתוך המגדל היה רזרבואר כזה של מים, מברזל, שלושה על שלושה על שלושה. זה תשע קוב. תשע קוב זה תשע קטון. 27. וזה מה שנפל. 27. כל הטנקר הזה. אז זהו. אבל לא המגדל עצמו. לא. זה היה לו באמצע. פה היו רגליים, ובאמצע היה זה.
ואני שמע, אני למטה, למעלה. אני למעלה, מעל לטנק, בפתח, שמרתי איך ניסים מים, ומים חלכו לאט לאט. פתאום בא זרם חדם, חזק. כנראה מי שהוא סגר בפרדס, אז אני צעקתי, רוצו לסגור את המים. עד שהם זזו, המים עברו את הטנק, ירדו למטה, אז פה היה אדמת נזז, אז לא המגדל התנועיה, רק אחד מרגליים איפה שנפלו מים, אז ירד יותר למטה, אז זה התקופה. אנשים על יד המגדל, דולפק, התחיל לעשות תעלה. לא. גוטר הלך, היה אינסטלטור יחידי, ושהוא ראה שזה ככה, אז הוא רצה, ראה שמתחילים להגיע מים, אז הוא הוציא את הצינור. לא נכון, הוא עמד עם טוריה, עוד עם שני אנשים, ומה רצו לעשות? שהמים לא יהיו על הרגל, התחילו לעשות צהלה. זה אני אפרים, היינו יחד, והם רב, והם נשאו, הצינור, ונפל על הזה, על הכל. תן לי לגמור, תן לי לגמור. לא, לא. כן? ואחרי שיסודות של המגדל התנאו, אז הטנק נפל למטה. מזלנו היה שהטנק כובד של 27 טון יצר אוויר כל כך חזק שאלה אנשים שעבדו מסביב עפו אחורנית. אחרת היה טנק נופל עליכם. על כל אותה קבוצה אנשים שעשו את התעלה בשביל להוביל. זה היה סנס שלנו. אז דולפק ועוד שני אנשים, מי זה אני לא יודע, לא זה אני אחראי. פיטר ועוד מישהו שתעלו את הזה. הם עפו כמה מטר ונפלו. אני עמדתי על הטנק למעלה. כשאני ראיתי שהטנק מתחיל לופל, אז התחלתי לעלות לעמדה למעלה. אבל כל הקרשים ככה, מקרש, לקרש, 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 קיצור, נכנסתי לתוך העמדה. כשנכנסתי לתוך העמדה, פתאום אני שומע את הטרח, ואני שומע צעקות, איפה יצחק? הם חשבו שאני נפלתי יחד עם הטנק. אומרים שאני עיקר מזק, ואני עולה למעלה, ומה הצעקות? מה אתם רוצים? אני נמצא פה. במקרה הדולפק, גוטר הוא בכבר נטע, והוא הזה מה שהחזיק את הצינור, עכשיו היינו במוצאי שבת, הזכיר לו, איך שהטנק, הלחץ של האוויר, כנראה, עם הצינור מה שהוא יחזיק, זרק אותו עד לחומה, והוא עד היום לא יודע איך הוא נשאר לך. אני רציתי להציע כך, אני אתם כבר... אז אברוכות, בקשר עם זה, מאז לא היה לנו מים, עשינו טנק מפח, כמו שעכשיו מובילים נפט, והיינו מביאים מאבן יהודה טנקר כזה, והיו מחלקים את המים, ככה היו מתרחצים, עד שלא עשינו אינסטלציה בלי. אבל מגדל נשאר מגדל, עמדה הייתה למעלה, פרוז'קטור היה פרוז'קטור. ותמונות אתם אומרים שיש. יש. אבל מתי המגדל? מגדל אחר כך השכבנו. אז השכבנו. לא, השכבנו. היינו שני הבתים. השכבנו אותו עם הטרק. אני הוכרח לספר את הקוריוז הזה. החבר הזה שישן איתי בזה, באוהל, אז הייתה רוח חזקה מאוד, ואריק טראוי, שישן איתי, ואנחנו מפחדים, והיה לנו שם חבר אחד שהיה לו קצת עצבים. אז הוא התחיל לצעוק, המגדל ייפול עלינו. נשק, נשק, נשק. ויוצא אריק, הוא כזה קר, מוציא מטפחת אף. והגשם, אריק. וזה הגשם חזק, עצום, אי אפשר היה. אני הורדתי את הרגל הזה, הייתה לי איזה, נו, מזוודונת קטנה, באתי באופן בלתי לגלי, לא היה לי שום דבר. אז אני הורדתי את הרגל, אז אני מרגיש המזוודה מתחת הרגל. איך מזוודה? את המים. הביאו לי את המזוודה. והארק אז יוצא, מוציא את המטפחת. הוא אומר לנשק, שמו, זה, נשק. אז הוא אומר לו, פולנית אומר לו, תישן בשקט, אם המגדל ייפול,
אז הרוח הולכת בשם לציגון הזה, לא ייפול עלינו, ייפול על חדר האור. מה זה ידוע? נתן מספר, כולנו ידענו. זה היה נסתר. אני רציתי... מהקבוצה. ניחש שאני שקעתי איפשהו ושצריך להציל אותי. ושאני במבוכה, היה שם גשר קטן בחדרה, כן? והכל היה מוצף מים, ואני עמדתי לפני המעיין הזה. אז החבר הזה, או שהרגיש או זה איזה נבואה נכנסה בו, לקח סוס, היה לנו סוס אחד, הפורצ'יק, והוא נסע לראות מה קרה. אני מספרת את זה כי לא היה לנו לא טלפון ולא רכב. חלום. כן, ופתאום אני רואה של מטס בעל על סוס. אז לקחתי על הסוס הזה ועליו, והסוס היה ככה. כל הבטן שלו של הסוס היה במים מכוסה. זה היה וככה, וזה היה, אני חשבתי, נו, אני אתבע יחד איתו, יחד עם הסוס, ואיכשהו חז... החזיר אותי לכיוון. זה החזיר אותי לכיוון. אבל זה לא פעם אחרונה שחדרה כולה הייתה במים. שלושה שבועות היה גשם בלי הפקה. יש לה, בלי לחם, בלי שוברת אחוזים. אני סיפור אחד רק, ואני, כשאני לא זכרתי אותו, ואחד מחברים, דולפק, סיפר לי. פה באיזה ערב ישבנו, אז הוא סיפר. אנחנו עבדנו במכונה בשביל אחרי קציר, עשינו חבילות קש. איזה עשו חבילות קש? הייתה מכונה כזאת שהיו שמים את הקש, וזה היה כזה, זה היה דוחק. מי היה מניע את זה? היה פרדה כזאת שסגרו לה את העיניים, והיא חלקה מסביב, והיא מניעה, וכל פעם עשה. אנחנו עבדנו בזה, פתאום הוא רואה שהערבי אוסף גם קש בשדה. אני תמיד הלכתי עם... עם אקדח. הוא התחיל... אני תמיד הלכתי עם אקדח. אמנם יש לי אקדח, נדמה לי, משנת... מהתחלה, אבל יריעה אחד עוד לא היה לי טיפה. אולי כמו ביצירה של צ'ייקובסקי, 1912 נדמה לי, 1812, יש תותח שיורה, את ההצגה שלו מתחיל בעיר. פתאום אני רואה שדולפק זה רץ לערבי. כשהוא רץ, לא רציתי שהוא מלבד. אז אני רצתי אחריו. במקום מסוים, אז היה ג'ונגל פה, הוא נפל. דולפק נפל. כשהערבי נראה שהוא נפל, הוא חזר, הוציא סכין ונעמד מאליו. אני הייתי במרחק אולי 10 מטר, נתתי צעקה, הוא ראה אותי, אז השאיר את דולפק וברק. רגע, ראה את האקדח? את האקדח, אחרי הוא ברק. הוא רק לא יודע שלא היה כתוב את זה. לא, היה כתוב. ומקרים כאלה היו עשרות. אז שחטפו מפאול את הרובה. אבל אני באמת מציע שאולי אנחנו נפסיק פה ונמשיך. אני עוזר להציג את זה. והיא צודקת מה שאומרת. צריך לספר מחיי. היו שלושה אוכלים. ואחד האוכל, עליתי עד האוכל במרחק בערך 2 מטר עמד המגדל, ומצאתי שמול בעלת החומה הייתה סככת מכונות, טרקטור ומכונות. הייתה רוח ועוצמה לא רגילה. תכף נפלו את כל שלושת האוכלים. כולנו תפסנו את המצעים ורצנו לחדר האוכל. ואנחנו שומעים לך, המגדל שרועה כמו שיכור. ודווקא בכיוון, הרוח הייתה מזרחית, והחדר האוכל והמגדל היו בעצם מערבית. כאשר הייתה סכנה, אם הוא ליפול, אז ליפול דווקא עלינו. הייתה גשם זלפות, משהו נורא. ובאותה סככה מכונות היה טרקטור,
ומכונות, ועל הקיר צדדים הייתה שבעה, משבעה גדולה שהכניסו דלק לטרקטור. בתוך ההמולה הזאת, הרעמים והברקים והרוח, פתאום אנחנו שומעים חבטה ענקית. לא יכולנו לצאת בבוקר, הסתכלנו מה קרה. לאה הייתה ראשונה. דת אחים על הסככה, גם כן. פתרומם בשלימותו, ונחת לפני החבטה בשלימותו. והפומפה הזאת, המשיבה, עפה עשרות מטרים ופגע במיטה באופה. באופן של בקורות. למזל, כולנו היינו בשם. נגמור את הערב עם סיפור קצר, באמת. אתה שוב מצחיק. לא, לא, לא. באחד הערבים בחדרה יורים עלינו. אז אני הייתי ממונה על ענייני פרסון. לא שהייתק מגיע? לא. לא, זה מקרה אחר. ערב אחר. אז אני עובר את האוכלים, לפנות את האוכלים, לעבור, שם היה בבית אחד, שהוא היה עשוי בבטון, כי אז בנו ככה שכדורים היום. אז אני נכנס לרושקה, אז אני לא עוזבת, יש לי פה יומן, עד שאני לא ממצא את היומן, אני לא עוזב את האוכל. אישה שנייה, אני לא עוזבת, יש לי... קיבלתי פיג'מה חדשה, אני לא אשכב על הארץ. טוב, אני יושב שערב מספיק. באותו מקנה ארעי נסענו בדרך כלל עם הגלה, עם נשק. בבוקר באו העובדים ובערב שומרים. מה הייתה סכנה פה? מה פחדו פה? כבר הרעדים, הרעדים שמורים. לא בפרסקסת פולק. בביצות של זרד פלי היו באים לעבד חלקות אדמה קטנות מטולקרם, מקלנסואה, מטייבה וציר. מכל הסביבה. ככה שהיה עובדה שכשעלינו על הקרקע, אז הסוכנות שלחה להנה קבוצת אנשים שהייתה נקראת קבוצת רוכבים, שהיא הייתה צריכה לעזור לענייני ביטחון, לשמירה. אגב, אחד מאותם נשאר בקיבוץ ומקבל את זה להבל מן המניין. תכף אחרי בואנו ארצה, קבלנו להגנה. היה טקס מיוחד. איפה הטקס הזה? כל אחד צריך לתת שבועה. זה היה בתוך המחנה. לא, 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 זה הכל היה כאילו במחתרת. איש לא ידע על מה. זה היה חנשק, הכל היה במחתרת. פה, מי היה מפקד? מפקד המחתרת היה... יצחק. ויהודי אחד שהיום נפגשתי. טופי. טופי. הוא היה מבין. הוא היה מבין של המקום, מן ההגנה. אבל גם היה מושחק. זאת הייתה תקופה שהחקים הסכימו, חקים ויישובים חדשים, משטרות. משטר זה היה נקרא משטרת יישובים. יפיר. והוקצה חדר אחד בתור תחנת משטרה, ושם ישב הגפיר. הגפיר היה, צריך לציין בפקודו של הגפיר מבחוץ, אבל היה כפול יותר עם הארץ. היה כפול במקום? כן. היה מוכן. אני הייתי. הייתם קוראים מסכות מהעניין דין, כן. לא אני, הקיבוץ, כן. והיה במשטרה היה נשק לגלי. איפה היה נשק הלא לגלי? זה די פה, שסיפרו הנדין. חוץ מזה היה נשק לא לבלתי לגלי, שהוא היה בסליק. הסליק היה בחדר אחד מתחת למיטה, שם כבר מפור. נכנסנו את הנשק, זה לא רק רובים, היו גם... סוגים אחרים היה קצת מוטעים, והיו רימונים, והיה מדוכב,
היינו עושים תרגילים, אימונים מוסלמים. איפה עשית את האימונים? תכף אני אגיע לזה. היה לנו אימונים עשינו פה, זה באופן גלוי, אבל היה לנו גם מטווח. מטווח זה כבר זאת הייתה הסכנה גדולה מאוד של לא יוודע להנגיד. בעת החזקת נשק היו אנשים כבדים מאוד, תקופות מסעות. דרך לבית פרות, שם איפה ש... נגמר השדה של פרץ וגובי מגרדס של המדינה, שם חייבת עמוק מאוד עם קירות כמעט סקופים ושם היה מקום, היה מרוחק, היה מקום לא, ושם היו אימונים ותהיה מטרה. אתם למשל הייתם מעורבים בנושא של מעפילים שפה ירדו? אני לא חתם, יש לנו רק מקרה אחד. עמייה אחת, כשמסתכל להגיע לארץ, ונודע לי ששני חברים שלי הם שם. אז המגדל, מה שסיפרנו לכם, על המגדל במצחק סיפר, היה הפרוז'קטור הזה. הפרוז'קטור הזה אנחנו היינו מראים כל הסביבה. אם לא מתקרבים. והיה איזשהי סימן שאם, למשל, האונייה הזאת הסתרכה להתקרב בסביבה של בית יוש, לא בית יוש, זאת אומרת, כאן איפה שהיום יש... לא, שטר של אנוש. שטר של אנוש, כבר הירוק. נו, חוף הירוק. אז מה? ידענו שהאונייה הזאת צריכה להתקרב. אז אם סיבבנו את הפרוז'קטור מסביב כאן, את המקום, וכמו שהם הזדרכו לצאת, קיבלנו הודעה. ואז היינו מבינים את הפרוז'קטור למעלה, שלא להעיר את חס וחלילה את האונייה הזאת. ואז היינו עושים סיבוב עם הפרוז'קטור מסביב למעלה. ביקשתי שיתנו לי את הרישום להיות למעלה, כי ידעתי שני חברים שלי צריכים להם. ואז חשבתי שאולי אנחנו נהיה אלו מה שנקרא. מה זה, כזאת עוצמה הייתה לפרוז'קטור? אה, לי, אם נמצא השם, תראה לי נמצא את הפרוז'קטור. היה טלפון, זה היה איתות. בתור לחגיגה, כי נראה לי עוד נמצא את הפרוז'קטור, פשוט צריך להיות את זה. צריך לדעת שהשטח היה גלוי ריק לגמרי. מה הייתה התחנה הבאה שהייתם מתקשרים? מה הייתה הפרוז'קטור? לא שמעתי. טופי, שהיום נפגשתי איתו, ואל קיים, אבל שניהם עוד חזקים. אתה מכיר את הידי איפה שלנו. טופי ברצקי עשינו את האימונים,
גם עשינו יחות לילה, אמבושים, זה היה נקרא. היחות היו לשפת הים, שם ישו ערבים נוחים, והם לא שרו נחת מהנקולים שלנו. ואגב, אנחנו הלכנו שם דרך הביצור, וחיפשנו שבילים אחד. והמטרה הייתה להעמיס עליהם את החיים שעברו את המקום. עכשיו, בואו, מה היה החלק של אנשים בנושא של ההגנה? אתם שמרתם את זה? אנשים ששמרו? כן, בוודאי, בחורו שחרו. לא כמו ששומרים היום. בחורו שחרו. גילסו אותם בשירה. מה בחורו שחרו? זה היה מזרחה, מזרחה. אבל הייתה בחדרה, אבל לא, הוא בבית הרכיב, בבית הרכיב, שם בחדרה. אנחנו שמרו, בחורו שחרו. שאלה יש עוד סיפור. הגנה גם שיתפו אותך בצורה מיוחדת, או הסכימו פה אנשים, או לא משהו? לא, לא חייב עוד כך. במונים עשינו... במקרה הזה זה משהו? פעם אחת היה שיעור הפעלת מתוחה, אתה יודע מה זה מתוחה? מתוחה, כן. עוברים מונים. ויצאנו מחוץ לגדר, ומשם ראינו מרחק מישהו מתקרב לדלת שלך. פתאום ראית את זה מדהים, ראיתי את הששם שלנו מתקרבים. תפסתי מהר את המלוכה, ורסתי לבד יד קרוב יותר זרק שמה, הספקתי לעזוב וכל החיים נתפסו. כך שהיה לנו מזל דבר כך. עכשיו, יש עוד דברים שהיו מיוחדים? מיוחד יש, עניין רובה. יחזקאל זכר לנו לברכה, הוא היה חורש את הספר. לא היה חורש בלי שמירה. חבר אחד ששמו היה פאולו, ידע יפה מאוד לתקף על סוסים. והוא היה עם רובה, שומר על יחזקאל, והיה מסתובב עם הסוס שלו. שם, כמו שהוא סיפר, אז היו שם ערבים שהיו גם עבדים את השדה, שחלקי שדות, זה הוואק, וואק קוראים לזה. וחזקאל הסתדר, חרש, פאול הזה, שם הוא מדבר עם הערבי אחד, וכל אחד מאיתנו רצינו, כל אחד פשט, צריכו ללמוד קצת ערבי. ופאול קצת ידע, יש כמה מילים, דיבר עם ערבי. דיבר, אחר כך הוא עלה על הסוס. וכמו שהוא קופה, הולך, זורק את הרגל השנייה על הסוס, הערבי הזה קפץ וקפץ בפרדה. ועכשיו היה ככה, או שפאול נופל למטה, עם הרובה, מה שהערבי הזה יעשה, לא יכולים לדעת, או שהוא נופל את הרובה, הוא נתן את הרובה. ובא וריצה עם הסוס הזה, זאת אומרת, ולגיעלה, אלינו, ואנחנו כולנו יצאנו לבוא. אבל את הערבי הזה כבר לא... על קיים, טוף לך, אין איפה, עוד אמן. אז רשת כל חיפושים אצל ערבים, והביאו כאן ערבי אחד, ושכנראה לי שידעו חיים חרצה בנו, וחיפשו, דיברו איתו, חקרו אותו, ארון ביטר, כתרונו לברכה. השתתף אותו הזה, והערבי הזה איכשהו הרגיז על משהו, והארון נתן לסתירה אחת, שבר לו שתי שיניים. אז שתי שיניים שלנו 14 לירות אנגליות. זה היה בדיוק שתי חודשי מספורת של לפיר כזה, כמו ש... מה, זה בבית משפט כמובן? זה היה איזשהו, הם הסתדרו שם. עכשיו, תגידו, היו לכם קשרים עם ערבים? קשרים עם ערבים, היו לכם? רגע, מה היה עם הרובה? מה היה עם הרובה? הרובה הזה לא חיפשו, זאת אומרת, חיפשו ולא מצאו. בסוף הדבר, יש מקרה בעניין האנגלים, למה אני הזכרתי. האנגלים באו לבקר כל פעם לראות אם הרובים שהם נתנו לנו, אם הם בסדר. פתאום אנחנו, הם היית מופיעים, כאילו, שני סשנטים, ולנו חסר להם. ולא יכולנו לספר להם את הסיפור הזה. אז התחילו לספר להם סיפורים שאחד יצא לחרוש וכאלה,
ושמישהו שומר עליו, הם הלכו לעבוד לפרדסי ברמן, זה מאחרי טליס חלפה שם למעלה, לחנן הרצליה. עברנו שם. והם תשבו, שתו קפה, וחכים. עד שהגיע זה, עשינו טריק, לא משנה, הייתה כאן חייל, אחת, אבל היא יחידת אחרת, בת של, אחות של, של וילג, של מניוביל, מעלה, מעלה, היא מתה, אני שכחת את זה, והיא הייתה ילדה יפה כזאת, אני הלכתי, ביקשתי ממנה שהיא תיגש אליהם, מבקש אותם, שהיא צריכה להיות בבית. אין להבין כאן איך לצאת מכאן. אם הם נסו לנתניה, אז הייתה מאוד מבקש. ואז האנגלים, כנראה שכבר היה להם נמאס להם, כבר היה לשבת. כבר שתו את כל הכל. כן. אז הם לקחו אותה כאילו, ואז הסתרו. האנגלים האלה הם היו אנשים נחמדים? נחמדים. סימפטיים? אפשר להתבדח איתם? ג'נטלמנים. זה מה? לא תמיד. לא תמיד, באיזה תקופה, זה תמיד. היו פה מקרים שעשו עליך מצור? נכון. לא, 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 עברו. אם אתה רוצה. בתקופה שתבעו אותם פה ב... איפה תבעו? זה היה מרבעים ושורו בין קדימה. זה היה ב-46. עכשיו אני רציתי לשאול. היו באמת... פרדסי הגדוד. פרדסי הגדוד בן נתניה. היו לכם קשרים אישיים? לא. זה ערבי פה באזור? עם מי? זה ערבי פה באזור? תמשיכו אותם בשביל. לא היה, לא היה לו קשרים. היה לך קשרים עם ערבי פה באזור? פה בסביבה. היו כמה מקומות ערביים. בכל יישוב ערבי זה היו לנו אותם קשרים, אנחנו ידענו בדיוק בעיקר שם, היינו נתנסים שם, הם היו נתנסים עלינו. אבל יחד עם זה, לא היו, היה פחד ביניהם. הם יותר פחדו מאיתנו כמו שאנחנו. הילדים למשל, פה, היו ילדים, לא היו ילדים, אז לא היו ילדים. מתי הילד הראשון? ירבים. ב-37 הילד הראשון. את הילדים, את הילדים לא הולכים לך, נראים בקרה. פה היה סך הכל, פה הייתה רק חלקה קטנה של ערבים, בערך במקום כמו שעכשיו חלקה של ברוקים. היה לו 20 דונם בערך, והוא לא רצה למכור. אז איתו היו לנו סכסוכים. מה פירוש של סכסוכים? כל פעם כשהוא בא לשדה, לזרוע או לעשות דרמה, אז עשינו חיפוש עצמו. וחיפוש הוא מתבצע בצורה כזאת, שפיזרנו לו את כל הזרעים, ולא היה יכול לזרוע. הביא פעם תפוחי אדמה, אז... נערו ויתר עם עוד בחור אחד. אמרו שהוא בטח הסתיר כדורים בתוך הזה, וחתכו את כל התפוחים. בצורה כזו, לו אז הייתה קיימת, שולם מגלוני, אז הוא היה עד היום יושב בו. היא הייתה באה לחידה להגן על כבוד הזה. זכויות האדם. זכויות אדם. בסוף, כשלא הייתה לו ברירה, ראה שהוא לא יכול לעשות את זה, אז הוא מה. אבל בדרך כלל, סכסוכים עם ערבים לא קרו. היו ערבים, אני כבר פעם אמרתי, ערבים ישבו בדרך לפני כביש, וערבים ישבו בדרך. מה היה? אמרו ששם, סליחה, אתה בטח, אמרו ששם היה בית חולים.